תתחיל! מה יקרה כאן? מי זורק? זה היה גול? בטח. אוהד זורק. סע. אני קפצתי וזה עבר מעליי. 1-0 ל... תום זורק. רן זורק, לא תום. לא פעמיים, לא כל יום פורים. לא טוב להגיד את הפתגם הזה. לא כל יום פורים. אלמוג מוסר את זה לאוהד. ואוהד כובש! שער נפלא אחת אחת. לא טוב להגיד את הפתגם הזה. ליבה עם הזריקה, אלמוג עוצר. אלמוג ספק מחוץ לרחבה, אבל הכדור הזה היה בתוך הרחבה. תום עם הזריקה הזאת. אוהד זורק, עוצר, ורן עוצר את הכדור. ואני מביא איתה פנימה! 2-2! אוהד 3-2! רן עם הזריקה הזאת. אוהד עוזף. אוהד. תום לוקח. רן מפספס את הכדור. אלמוג יכול לכבוש. רן מוציא לקרן. קרן. אוהד יגביע את הכדור קרן הזה. אלמוג מגיע אבל לא מכניס. אוהד, הכדור בחוץ. לא יצא. הכדור לא יצא. תום מצליח לחטוף, אבל אוהד חוטף לו בחזרה. ליבה עכשיו חוטף את הכדור. ליבה. אלמוג עוצר את הכדור. אלמוג מנסה למסור לאוהד, אבל ליבה עוצר אותו. עכשיו אלמוג עם הבעיטה, ותום מפספס את הכדור. 4-2 לבום. ליבה עם הזריקה הזאת. אוהד עוצר. יד מחוץ לרחבה. צהוב. זה צהוב! רן עם הבעיטה החופשית הזאת, והכדור נכנס! בעיטה חזקה. ניר לא זרק. עכשיו ניר צריך לזרוק.